עיריית באר שבע נמסר בתגובה, מאחר והנושא נמצא בהתדיינות משפטית בין העירייה לאורחי דינו של מר גויכמן, לא ניתן כעת להתייחס לטענות. ולא רק מכת הרבש, במחוזותינו כבר כמה חודשים שבאופקים סובלים ממכה של חולדות. התושבים פנו כמה פעמים לעירייה ולתאגיד המים, אך לא זכו לטיפול. הם בינתיים ממשיכים לחיות עם המכרסמים מפיצי המחלות. הכתבה של איציק זוארץ. את הצעקות האלה שומעים באופקים מדי יום. ניקיתי במקלחת את האמבטיה, ויצא לי חולדה מאחור שלה. כשגרפתי את המים היא יצאה. וברחתי מהבית מרוב הפחד. במיטה? יו, ליזי הוא מתחת למזרון של הילד! לא, זה הרע לו! רבים מהתושבים באופקים מכירים מקרוב מאוד את החולדות שפשטו לאחרונה על העיר ונמצאות כמעט בכל פינה. כל יום יש לנו פה חולדות, כל יום, כל יום, כל יום יש לנו פה חולדות. נכנסים לבתים, אוכלים את הבגדים, אוכלים את התחתונים, אוכלים את הגרביים. הם באים מהביוב למטה, או מהגינה מלמעלה, ואנחנו לא יודעים, לפעמים אנחנו רואים זה ביטום בבית, יש חולדה גדול. התשתית הישנה, הזבל שמפוזר בכל מקום ובורות הביוב שחלקם פתוחים, מזמינים את המחרסמים הגדולים, את האישה, הם באו לבקר בסלון. נכנישה את החולדה, בפנים, חתכה את הבת של הסלון של כאן, והיא נכנישה את החולדה, שתיים חולדות, לא אחד, שתיים. בזיבור הגן היה לנו... אך בראשים מטילים אימה לא רק בבתי התושבים, גם בעלי החנויות באזור סובלים. חיים החליט לסגור את המקולת שלו, פשוט כי אנשים לא מגיעים. אנשים לא נכנסים פה למקולת, בגלל החולדות האלה. זרקתי מפיות, מרטוטים, רצפה, כל מיני. שיהיה במחסן, מלא דברים זרקתי. הכל מסריח, הכל זה, אתה מוכן לבוא לקנות במקום כזה? מכת החולדות היא לא תופעה חדשה, אלא שבזמן האחרון היא מתפשטת והופכת לסיוט שאף אחד מתברר לא מצליח להתמודד איתו. היום התושבים מגדירים את זה המכה ה-11. אתה פונה לעמיגור, העמיגור אומר שזה עירייה. אתה פונה לעירייה, העירייה אומרת שזה לא השטח שלנו של עמיגור. כל חולדה כמו חתול פה, כמו חתול. לא נעים בכלל. מריית אופקים נמסר בתגובה, יחד עם מי שבע והמיגור, סיירנו באזורים הנגועים, וכבר באמצע השבוע הקרוב תחל הדברה אינטנסיבית של החולדות. מחברת המיגור נמסר, החברה ביצעה כמה פעמים בחודשים האחרונים הדברות, כולל בשבוע שעבר, וגם סתמנו מחילות שמצאנו לפנים משורת הדין. ברגע שחולדות יוצאות ממערכת הביוב, זוהי האחריות הבלעדית של מי שבע. מה אומרים במי שבע? בימים אלה נבחר קבלן להדברת מערכת הביוב, שיתחיל את עבודתו בימים הקרובים. אנו מניחים שבחודש הקרוב תוגש הקלה בנושא. עם זאת עלינו להדגיש כי נושא החולדות תלוי בגורמים אחרים ונוספים, כמו הדברה עירונית, פסולת, ביוב ומבנים לא מטופלים. מי ייקח אחריות? אנחנו נמשיך לעקוב.